קוראים לי יוכי רובינשטיין. הגעתי לרינה דרך חברה שהמליצה לי מאוד. היא אמרה לי שאם אני רוצה ללמוד גבות, אז זה רק אצלה. ואני התחלתי את הקורס אצלה ובאמת הייתי מרוצה מהשיעור הראשון. היחס שלה, החשיבה על הפרטים הקטנים, הפרפקציוניסטיות. אני בהתחלה חשבתי שבשביל ללמוד גבות אני צריכה לפחות 6-7 שיעורים, אבל ב4 שיעורים האלה היא מכניסה כל כך הרבה חומר, והכל בצורה יסודית וברורה. אני ממש ממליצה. אני ממש הייתי מרוצה. אני עכשיו סיימתי לפני כמה שבועות את הקורס אצלה. התחלתי כבר לעשות לכמה אנשים, ואני מרגישה שמהרגע שיצאתי לי שם בשיעור הראשון, כבר הצלחתי לעשות כמו שצריך. היא ממש נותנת יחס לכל אחת ומתמקדת בכל אחת, שכל אחת תצליח, וגם אחרי הקורס היא שואלת אותנו איך הולך לנו, אם אנחנו מצליחות. אני ממש ממליצה.